היי אנשים, מה קורה? אני הולך לדבר על משהו שונה לגמרי, כאילו כל מה שדיברתם עכשיו, פונקשן פרוגרמינג, אנחנו הולכים לדבר עכשיו על משהו לא קשור לחלוטין, אבל בואו נזרום, חוץ מזה שיש את הבר הכחול הזה. טוב, no, the answer is no. אני יודע שאתם לא מכירים אותי, רציתי להציג את עצמי, אבל אני חושב שאני אספר לכם סיפור קצר בערך ב-30 שניות, ואז תבינו במה מדובר. יש את הדבר הזה. הסיבה שזה הפוך, כי ככה ראיתי את זה אתמול. אתמול ב-4:30 בבוקר החלטתי שמטייל בבאר שבע, עכשיו אתם רואים למה אני גר בבאר שבע? סיפור אחר. יש בבאר שבע את הגשר המגניבו. הגשר המגניבו הוא, יש בתוכו מדרגות נאות. עכשיו, הנה הקטע, החלק הזה של המדרגות הוא לא עובד, ואתמול היה גשם, ואני הולך ב-4:30 עם אודיובוק שמדבר על מוטיביישן, נחשו מה אני אוכל לעשות, אוקיי, אני אוכל לעשות סלייד, כי אני רואה את העולם מפה, אני לא רואה את העולם מפה, אני לא יודע שיש לי נפילה. זה מה שקרה. אני חושב שפה, אם הייתה לי רזולוציה גבוהה יותר, זה נראה לי הטוסיק שלי פה בערך, והדבר היחיד שחשבתי באותו רגע זה אלפיי, שאף אחד לא מצלם את זה, אלפיי. אוקיי, אז מה התוכנית שלנו? התוכנית שלנו לדבר על אמסקריפטן. אמסקריפטן הוא... אמסקריפטן הוא קומפיילר C שיכול לעשות קרוס קומפיליישן ולבנות JavaScript בגדול. אנחנו פשוט נדבר שנייה עליו, אנחנו נדבר על איך הוא עובד אשכרה מתחת למכסה, כי זה מגניב, זה החלק המגניב פה. והדבר השלישי, אנחנו ננסה להרשים את כל מיני אנשים בזה שאנחנו נספורט לספרייה לייב. So, what's Emscripten? אוקיי, זה פשוט C קומפיילר שמקמפל דברים לווב. Hello world! ב-C, סבבה, יש לנו GCC. אוקיי, עד כאן, הכל סבבה? אוקיי, כי אנחנו רוצים לשמור על קומפילציה נקייה, נכון? רגע, אומייגאד, מה? אומייגאד, וזה פשוט עובד? זה פשוט עובד, ואנחנו יכולים לראות את זה עם נוד, והכלי הזה משתמשים בו לדברים אמיתיים. עכשיו, זה החלק... נכנסת את הלו וורד למצגת? איזה הלו? לא, לא, אין פה, זה קוד סודי, אחי, אני לא יכול להראות לך הלו וורד, כאילו, אתה אמיתי, כאילו, אתה תראה את כל ההאקים שעשיתי. כן, קומפיילס, אבל אתה לא יודע מה, כאילו. איזי. אוקיי, עכשיו, זה היה חלק במצגת שמה זה לא היה לי כוח לעשות. אני חושב שזה אחד הכלים הכי מגניבים בפרודקשן רדי שראיתי בתקופה האחרונה. השתמשו בשביל לעשות פורט לדברים סופר מרשימים, כמו Unreal Engine, לתוך JavaScript, לתוך הדבר. כן, כן, התוכנה הזאת שאתם משתמשים לקרוא אימייל, יכולה להריץ Unreal. קול. יש לי כולה 30 דקות, אני לא יכול לבזבז על דמוים מגניבים, תגלגלו אחר כך, תראו כל מיני דמוים מגניבים בכלי הזה. הדבר הראשון שאנחנו יכולים לשאול את עצמנו... יש על זה את ההרצאה הכי טובה על טכנולוגיה שאי פעם הייתה, היא של גרי ברנהארט, ונקראת The Birth and Death of JavaScript. The Birth and Death of JavaScript, אני אראה את זה, תודה רבה אחי, עם כובע. אוקיי, אז בוא, הדבר הראשון שמישהו שואל את עצמו אחרי שהוא רואה את זה, זה איך זה עובד, הבעיה היא זה. אוקיי, עכשיו קופצים לך כל מיני buzzword, ופה אני נכנס לתנוחה עוברית, וכזה שוכח את השם שלי. Time hacking, אוקיי, בוא ננסה להבין מה קורה פה, אוקיי? בשביל לעשות את זה, יש לנו סופר הירו איתנו, והסופר הירו הזה זה האקרמן. The best hacker of all time. כאילו, זה גזעי, הוא פשוט תכנת גזעי הבחור הזה. אין מצב שאני עושה את זה ב-30 דקות, אבל, 30 שניות, אבל בוא נדבר רגע על קומפילציה של C, אוקיי? יש לי source code. אני מקמפל אותו עם GCC, אני מריץ את הקומפיילר, מה אני מקבל פה? מישהו יודע מה האוטפוט של הדבר הזה? נכון, אובג'קט פייל. עכשיו, מה זה אובג'קט פייל? אובג'קט פייל זה כל הקוד שמקומפייל, כל הפייפליין של הקומפיילר עבד, זאת אומרת, מהפריפרוססר, אופטימייזר, כאילו, עשינו כל הדברים האלה, הכל סבבה, הבעיה היחידה שיש לי פה זה שחסר לי את המעטפת הקטנה הזו שהיא ספציפית למערכות הפעלה, ולינקינג לכל מיני ספריות, נכון? עכשיו, מה השלב הבא? הלינקר, נכון? מה הלינקר ייצר? מה יהיה האוטפוט של זה? מי שיודע? פרופיט, אוקיי? אובייסלי. עכשיו, למה אני מספר לכם את זה? אני מספר לכם את זה כי יש פה משהו נורא נורא מעניין. אם תחזרו רגע על הדבר הזה, תראו משהו מגניב. והמשהו המגניב הזה הוא זה, אוקיי? אין פה קאפלינג בין הלינקר לקומפיילר, זאת אומרת הלינקר הוא יחידה נפרדת והקומפיילר הוא יחידה נפרדת, נכון? והנה ההוכחה לזה, הוכחה מתמטית, אתם יכולים פשוט לקרוא על זה בוויקיפדיה, איך עושים הוכחות מתמטית, זה דוגמה לזה, כאילו פשוט מדהים, כישרון מבוזבז. הבעיה היא ש-GCC עצמו הוא מונוליטי, אוקיי? זאת אומרת הוא יחידה אחת, הוא צ'אנק ענק שמקבל קוד ומוציא ביינרי סטאפ.
זה הקטע של LVM. LVM זה אוסף של, של ספרות, שזה אקדמי סופר חכם, החליט לעשות אותו, והוא אמר, אוקיי, בואו נפוצה קום קומפייר לשלושה חלקים. אחד מהם הפרונט-אנד, השני יהיה האופטימייזר, והשלישי זה יהיה הבק-אנד, אוקיי? והתקשורת ביניהם, מה שנקרא IR, שזה Intermediate Representation, שזה High-Level Assembly כזה. ה-IR הזה הוא נראה ככה. עכשיו, אני לא הולך לעבור על זה, כי זה ייקח לי בערך איזה 10 דקות, אבל תשימו לב משהו מעניין, זה נראה מאוד מאוד כמו אסמבלי, מאוד כמו אסמבלי, עם כמה, עם שתי דברים נורא נורא מעניינים. קודם כל, אתם רואים את ה-RT הזה, רואים במצגת שאני עושה את זה? סבבה. אוקיי, הדברים האלה הם, שימו לב שכשהקריאות לפונקציה והחזרות מהם הם אבסטרקטים, זאת אומרת, הפלטפורמה עצמה תממש את זה ואין פה רג'סטרים, כאילו הרג'סטרים משתמשים במשתנים מוזרים כאלה ששומרים אותם, זה אגב שתי פונקציות, אחת קוראת לשנייה, לקחתי את זה מה... אני אראה לכם איפה לקחתי את זה שנייה, זה ה-IR, ה-Intermediate Representation הזאת היא מאפשרת לעשות את הדבר הזה. אוקיי, יש לנו מלא פרונט-אנדים, אופטימייזרים ובק-אנדים, אוקיי? ככה זה נראה בעולם האמיתי. יש לך שפות איכות מסוימות, יש לך אופטימייזר מסוים, כאילו שעובד על הקוד אסמבלי היי-לבל הזה, ויש לך בק-אנדים. עכשיו, למה זה מגניב? זה מגניב כי נגיד כל פרונט-אנד כזה, מה שהוא עושה תכלס, הוא מפרסר את הסינטקס, הוא בונה לך AST, שזה באזוורד, להגיד פשוט עץ כזה של סינטקס, שאתה יכול לעשות אותו כל מיני קורים מעניינים כאלה, ועשות אותו משהו מועיל, ואתה יכול להשתמש בכלים האלה בתוך, כאילו, בתוך ה-IDE שלך. כל מיני דברים מגניבים כאלה. אז עכשיו, קודם כל, משם לקחתי, טוב בסליידים, אבל משם לקחתי הארכיטקטורה של LVVM, היא כתובה ממש יפה במאמר הזה. ספציפית זה אוסף של מאמרים לגבי איך ארכיטקטורה של תוכנות אופן סורס בנויות, סופר מומלץ. סופר מומלץ. אני חושב שבתור מתכנתים, אנחנו לא קוראים מספיק קוד, וזה מקום מגניב לקרוא כאילו ארכיטקטורות של משהו מגניב. ניחשתם נכון, Emscripten הוא בעצם LVVM backend. חלק גדול מ-Emscripten הוא LVVM backend, למעשה חלק העיקרי שלו, קוראים לזה FastComp, אבל זה מה שקורה. כאילו, סופו של דבר, אנחנו הולכים C, C++, אנחנו מעבירים את זה דרך, כאילו, Clang זה front-end ל-C ו-C++, אני חושב שהוא C++, למרות שאני לא נוגע ב-C++ הרבה, שהוא מייצא לך את ה-IR הזה, ופה יש לנו, כאילו, אופטימאז, האמת, האופטימאז הם יכולים גם לרוץ ב-backend, לאו דווקא פה, אבל כאילו, פה מרצים כאלה שהם כלליים, ומה שמגניב פה, שיש פה אקוסיסטם סופר מגניבה. שאינסקריפטון יכול להשתמש בו. עכשיו, אגב, למה אני מספר לכם את כל זה? אני מספר לכם את כל זה, כי יש את ה-native blah blah client או משהו כזה, ה-assembly ל-web, הם משתמשים גם ב-LVM, ואני חושב שכל, כמעט כל אימפלימנטציה שהיא תקמפל משהו כמו C או C++ לאיזשהו מקום, היא כן תשתמש בבייטקוד כזה, כי זה הגיוני לעשות את זה פשוט. אוקיי, חיסלנו buzzword מספר אחד, LVM. עכשיו, מה זה בייטקוד? בייטקוד זה מילה fancy להגיד שזה... זה source code שמסודר בדרך שמכונה יכולה לעשות עליו פארסינג ולעבוד איתו. אוקיי? זה מונח מאוד כללי, זה התחיל נראה לי עם ה-Java, עם ה-JVM אני חושב, כי כל אופקוד היה בייט אחד, אבל זה בגדול מה שזה אומר. נשאר לנו את הדבר הזה שנקרא SMGS. עכשיו, כל מי שראה את הספק של SMGS לא היה שם שבוע, הסיבה שאנשים מטעלים בארבע וחצי וגולשים מדרגות בבאר שבע, לא באמת, אבל אנחנו צריכים hardcore hacking time. Thank you, hacker man. אוקיי, יש לנו 180, אין מצב, אבל אוקיי, סבבה, אז שלוש דברים מקדימים לגבי SMGS. SMGS הוא JavaScript, זאת אומרת, אתה לוקח SMGS, אתה זורק אותו לכל דבר שיכול להיות JavaScript, וזה יריץ לך את הקוד הזה, אוקיי? ספציפית, זה JavaScript מאוד מאוד מוזר, אוקיי? שהוא לא נועד לקריאה על ידי בני אדם, הוא נועד ליצור על ידי מכונות, מזכיר לכם משהו דרך אגב? מה זה מזכיר לכם? אתם מכירים את זה, אתם מדברים על זה מלא. אוקיי? זה פשוט Angular JS, כאילו. יש הבדל אחד, יש הבדל אחד מאוד עיקרי בין זה לבין Angular JS, שיש לזה אשכר שימוש. אוקיי, טוב, סקילה באבנים אחר כך, בואו נמשיך רגע מהקוד. יש לנו C-Code שהוא נורא מעניין. זה כאילו היה, נכון בדוגמה של ה-Hello World, היה שם כאילו אלגוריתם כאלה, זה אחד מהם. אני מראה לך את הקוד הזה, כדי שתוכל להשתמש ולהשתלט על העולם. בואו נראה איך הקוד הזה ייראה ב-SMGS. ב-SMGS הקוד הזה ייראה ככה. ב-SMGS גרסת Angular הוא ייראה ככה. שימו לב ל-return, יש פה Factory Service Injector Provider, dollar sign, something, scope, משהו, אוקיי. חזרה לזה, just saying. זה אמור להיות כזה פאנצ' אבל זה לא... אוקיי, so SMGS, חזרה לדבר. שימו לב משהו נורא נורא מעניין פה. שזה נראה, למה אני מראה לכם את זה? אני יכול להראות לכם את זה, הרבה יותר טוב. אוקיי, אז ככה, קודם כל SMGS זה סאבסט של JavaScript. כמו סטריקט מוד, אתה פשוט שם את המחוז, את המג'יקל הזאת, פארסר שהוא, כאילו,
VM שיודע לעבוד עם SMGS, הוא סביר להניח להשתמש בפייפליין שונה לגמרי, אני אסביר לכם מאוד שאלה מה, לעבר אותו, וכאלה שהם פשוט מריצים ג'אווה, כי הם פשוט רואים סטרינג ומתעלמים מזה. עכשיו, משהו נורא מעניין, אין שם קלוז'רים, אין שם, כל השארינג שאתה עושה, אתה עושה בעזרת מה שנקרא היפ, שזה בגדול typed array, ואתה מעביר אותו ממקום למקום, והדרך, חבל שאני את זה פה בקוד, אבל הדרך שאתה מסתכל, אתה, יש לך סוג של lenses כזה להסתכל עליו, לראות כאילו באיזה צ'אנקים אתה רוצה אותו, ואתה עובד יחד עם זה. וגם, מה שמעניין פה, שיש לך רק primitive types. זאת אומרת, אין לך objectים, אין לך arrays, אין לך strings, רק primitive types, וגם יש לך את ה-weird type annotation הזאת, שזה בעצם אומר, אתם מסתכלים על הקוד הזה, וזה נהיה מוזר, זה כאילו, no, לא עושה כלום, כאילו, מה זה אור של זירו, כאילו, מוזכת אותו דבר, מסתבר שזה יהפוך את, את המספר, הרי בג'אבסקריפט אינטג'רים יש רק נאמברים, זה יהפוך את זה לגרסת 32 ביט של זה. אז ככה הם עושים את כל הנוטיישנס האלה. בואו נסתכל שוב על הקוד הזה, הקוד הזה לא נועד להיות קרי על ידי בני אדם, זה לא קוד שאינסקריפטן יצר, הקוד שאינסקריפטן יצר הוא הרבה יותר גדול, יש לו נקודת חזרה אחת רק וזה, אני די בטוח שזה אחד משני הדברים, או שזה אופטימיזציות מגניבות שהם עושים, או שזה פשוט ה-LVVM IR נראה ככה, והם פשוט מעבירים את זה, בדיוק לשם. אני לא בטוח, אבל זה קוד שאני כתבתי, לקח לי בערך 25 דקות לגרום לזה לכתוב, לגרום לזה לעבוד, שימו לב את הדברים האלה, זה פשוט כאב, אבל זה נראה קצת, אם תסתכלו על זה, זה נראה קצת כמו, דרך אגב, מה שמעניין פה, שאין לנו garbage collection, בגלל שאין לנו, יש לנו רק global variables, יש לנו רק variables שהם כביכול על הסטאק שהם מקומיים, ואין לנו closure וכל הדברים הפנסיים, ואין לנו את ה-composite data stack של הפנסיים, אנחנו לא צריכים garbage collection. או שאנחנו מגדירים דברים על הסטאק, או שהם global, או שהם על, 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 על ה-array הזה שנקרא heap. אוקיי? עכשיו, זה בעצם מה שזה אומר. אם אתם זוכרים דבר אחד מכל מה שאמרתי עכשיו, זה ש-SMGS זה סך הכל byte code, כאילו מוכנס לתוך JavaScript. כאילו, JavaScript זה כאילו, כשאתה לוקח את כל הפעולות, חוץ עם פעולות אריתמטיות פשוטות, כשאתה לוקח את כל הדאטה טאפ שלך, יש לך בייט קוד בעצם. יש לך, הבייט קוד הזה הוא לא פנסי, כמו הזה של LVM, אין לך דברים כמו גורטים ודברים כאלה, אתה עדיין נשאר עם אותם בעיות של הפלטפורמה, נגיד איך אתה עושה כאילו סינקרונה סליפ ודברים כאלה, זה עדיין לא פותר לך את זה, אבל זה פשוט דרך להביא בייט קוד במקום למקום, אוקיי? בג'אווסקריפט, זה סוג של האק, סוג של האק, אבל זה האק מגניב. זה מקצר את הנתיב הזה בין ה-IR הזה לג'אווסקריפט. אתה לא צריך עכשיו להתעסק עם garbage collection וכל הדברים הפנסים האלה. Thank you, hacker man. אוקיי, time hacking. אני לא בטוח מה יהיה הסלייד הבא, אם הוא קיים בכלל. אני בטוח שזה היה, כאילו, הייתה לי פה בדיחת time. כאילו, עשינו time travel, אז לא משנה, אז תגידי ש... בואו נבנה דברים. בנימה אופטימית זאת. אוקיי. נגיד ויש לנו use case למשהו שאנחנו רוצים לבנות בעולם האמיתי. אחד ה-use cases הכי מגניבים שמצאתי לכלי הזה, שאני מסתכל איתו, אגב, כל הניסיון של אמסקריפטן, אני צריך להגיד את זה בכלל, זה חודש של שעמום נראה לי, וזהו, זה כלי מגניב, אבל אני מת, אבל אני מת על קומפיילים, לא יודע למה, תן לי חברים. יש פה שתי פונקציות לדבר, יש פה שתי פונקציות נורא מגניבות. אחת מהם קוראים לה init, והשנייה קוראים לה structure. עכשיו, בואו נתן לכם ספוילר, זה בעצם הבשר של ספריית מברשות כלשהי, שעשיתי לה פורט מ-C ל-JavaScript, כי רציתי לעשות את זה מלא זמן, ולא היה לי פשוט הזמן לעשות את זה. עכשיו, תסתכלו רגע על מה קורה פה. יש פה פונקציה מסוימת שאנחנו קוראים אותה בהתחלה, והפונקציה שאנחנו קוראים אותה בלופ. הפונקציה הראשונה תביא לנו שתי פוינטרים שאנחנו מעבירים מ-JavaScript לתוך הקוד C שלנו, והקוד C שלנו יקרא לפונקציות האלה. הטייפדף שאני נמצא פה, מי שלא מתכנת C, הוא כאילו, המוח שלו כואב, הוא רוצה לבכות עכשיו, ואני מבין אתכם. אוץ'. הדבר המעניין לראות, זה החתימה של הפונקציה של ה-getColor. יש פה שתי פונקציות, אתם רואים את זה? ה-getColor, callback, וה-drawdub הזה. המנוע הזה יקרא ל-getColor, והוא תמיד יקבל ממנו color, אוקיי? שהוא RBGA, וכשהוא מוכן לצייר משהו, הוא יקרא לפונקציה של ה-drawdub. עכשיו, שתי דברים לראות פה. א', פה אנחנו, הדרך שבה אנחנו מעבירים דברים, כאילו, מ-C, בגלל שאנחנו מוזרים, אנחנו משתמשים בפוינטר מכל מקום, אוקיי? אין לך כאילו, זה הכל כאילו, by value שם, אז אתה משתמש פשוט מביא כתובת לאנשהו, אני פשוט... אגב, כמה אנשים פה כותבים C על בסיס יומיומי? סבבה, סבבה, אז אני לא חופר לחינם. אוקיי, אז ככה נראה האינטרפייס שלנו. עכשיו, אנחנו צריכים bindings. כן. Thank you, hackerman. וואו, זה החברים היחידים שנראה לי עכשיו.
מה שמגניב באמסקריפטן, שיקרתי לכם לגמרי, עשיתי לכם כאילו עכשיו הטעיה מטורפת, זה לא LVVM backend, יש מלא עוד דברים שנמצאים שם, ואחד מהם זה binding super נוכחים לג'אבסקריפט. בגלל שכל הקוד C הזה זה אשליה, אין לך פה באמת קוד C שאתה מקמפל אותו ומריץ אותו בווירושל משין נפרד, לא, זה הכל מתקמפל לתוך ג'אבסקריפט, אז הבינדינג זה ממש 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 טובים וכיפים לעבור איתם. מי שיודע לקרוא קוד מהר הוא בטח קרא את זה, מי שיתרשם מרמדה עכשיו יכול להתרשם יותר, אתם רואים גם אני משתמש בה, זה בגדול אומר תביא לי הרי של 5 פעמים המילה נאמבר, אבל פשוט לא היה לי מקום בסלייד וכזה רמדה, אומי גאד, אני משתמש בזה גם. יש שתי פונקציות כאילו שצריכים לדעת רוב הזמן שממשיקים עם קוד ג'אבסקריפט, זה הסיראפ והסיקול. הסיקול פשוט, אם תשימו לב, מקבלת פרמטר אחד יותר, כי היא תבצע את הקריאה עכשיו, הסיראפ תזריך הפונקציה שאתה יכול לקרוא לה פשוט. זה הכל. תשימו לב שאתה חייב להביא לדבר הזה טייפים, כי אתה בסוף מדבר לקוד C. מה שקורה מאחורי המכסה, וואו, ראיתי את זה, זה מגניב. אבל אנחנו לא נדבר על זה. עכשיו, תשימו לב משהו מעניין, תשימו לב לדברים האלה, זה לא פונקציות, ה-PTR הזה פה אומר שזה פוינטר, בשביל להפוך פוינטר מהעולם של JavaScript העולם של C, אנחנו קוראים לדבר המוזר הזה, שוב, אל תזכרו את זה, סתם בשביל לקבל הרגשה, כאילו איך זה לעשות את הביינינג הזה האלה. עכשיו, וכשאנחנו מייצים פונקציות, אנחנו צריכים לעשות את הקונפיגורציה הזאת, אנחנו צריכים להגיד לאנסקריפט, אני אגיד לנו, אל תעשה dead code elimination, תשלוף את הפונקציות האלה, כי הוא מנסה בצורה אגרסיבית להעיף דברים שלא קוראים להם בקוד. אז זה אחד מהדברים האלה, שוב, לא כזה חשוב, implementation details. פוינטרים ב-C, ב-JavaScript, C פוינטרים ב-JavaScript, כן, אמרתי את זה נכון. יש לנו את הפונקציה של ה-getColor, getColor עכשיו צריכה להביא לנו קולר, היא צריכה עכשיו לחזור לתוך C עם הצבעים, נכון? אז זה מימוש של getColor, שימו לב משהו מגניב, רמדה. יכלתי פשוט לעשות חלקי 255 4 פעמים, אבל לא. רמדה. זה מגניב. אגב, הדבר הזה, אני לא יודע, אני כאילו חצי ישנתי בהרצאה, כי אני גרוע והיה שם נוף יפה, אבל הדבר הזה בגדול אומר כזה פילר, כאילו, פשוט הפרמטר הבא תכניס אותו פה, בגלל שהם נראה לי די טעו בדיזיין של הספרייה, והדיווידר אמור לקבל את הפרמטר הראשון שאיתו אתה רוצה לחלק, לא אותו אתה מחלק. לא קשור. הדרך שבה אני שם עורכים לתוך פוינטרים, כאילו, בעולם הזה בזאת ה-set value, אוקיי? כולם סבבה עם הקוד הזה סופר? יש פה אנשים שמבולבלים מזה ומשעממים? אין פה אף אחד לא משעמם מזה? מישהו יודע מה זה ה-running rabbit paradigm? מישהו לא יודע מה זה ה-running rabbit paradigm? יופי, אז לא כולם, אתם לא ישנים, כי הרגע המצאתי את זה, אבל אוקיי. הקרמן מופתע מאוד מ-running rabbit paradigm, וגם ממשהו אחד, מזה. למה זה קורה? זה לא טוב. איך אנחנו מונים את זה? איזי. יש אפשרות למודולס, אתה פשוט מעביר קונפיגורציה קטנה, ואז אתה מקבל מודולים שלו, אתה קורא להם, ואתה מקבל את כל הסביבה, זאת אומרת, אתה יכול להריץ ממלא אינסטנסים של הספרייה שלך, של כל הדברים האלה. בהתחלה לא ידעתי את זה, כי אני לא מהאנשים שקורא את המניואל אף פעם, ואשכרה כתבתי קוד C, שהוא מגניב ומטפל בכל הדבר הזה. לא, שטויות, פשוט יכול לחיות עם זה. יש עוד משהו מעניין, שאני רוצה לחזור עליו רגע אחורה, כי לא התעכבתי, אבל אתה אומר את ה-reserved function pointers, בגלל שאני צריך להגיד להם, שכים אותם מראש, כמה פוינטר אם אני הולך להשתמש בקוד שלי כדי שהוא ישמור להם ספייס, ואני יכול לדעת במספר גדול, פשוט נתתי 2 כי זה הדבר שאני אשתמש באינסטנס של הלייבר, אבל האינסטנס הזה יהיה פר קנבס, אבל לא אכפת לי כי יש לי מודולים אז אני טוען פשוט אינסטנס פר קנבס, אני עושה את הניו הזה כל פעם. וואו, באמת? אחי וואו, כי לי זה לקח איזה יומיים להבין, אני מתחת גרוע. לא, לא, פשוט, אוקיי, דיבאגינג. דיבאגינג, הדרך לעשות דיבאגינג בסביבה הזו, זה לעשות דיבאגינג בסביבה הטבעית, ואז להשתמש באנסקריפטים ולקמפל את זה לווב. סתם הראיתי לכם פה סורס מאפס, כי זה תומך, תסתכלו, אומייגאד, זה קוד C בתוך הבראוזר שלי. How crazy, סורס מאפס, לא מועיל כל כך, אבל מגניב. הקומפליט בילד תראה בערך ככה, זה כאילו, שימו לב, כאילו, איי הזה אומר, כאילו, תשתמש בספרה הזאת, זה האוטפוט שלך, אופטימיזיישן של זירו, אני סתם מראה לכם שזה אותו API כמו לרוב הקומביינרים, ויש לנו פרופיט. יש אונליין דמו, זה, הדבר הזה מבוסס על ספרייה שעשיתי לה אשכרה פורט, וקוראים לה ליב בראש. הספרייה הזאת מומשת במלא מלא תוכנות ציור אופן סורס, ורציתי להשתמש במלא זמן. הרעיון הוא שאתה מעביר לספרייה הזאת קובץ ג'ייסון ויודעת לרנדל לך מברושות בצורה מגניבה. עשיתי לזה פורט לג'אבסקריפט. כרגע זה עובד עם קאמבס, חסרים כמה אופטימיזציות, אבל זה מגניב. אני ממש התלהבתי, זה הצעצוע שלי משך חודש.
ועכשיו אני מטייל ל... יש מבושות שאני לא בטוח מה הן עושות. כאילו יש פה... לקחתי את MyPen, שזו התוכנת אבו של הספרה, אז עשיתי דאמפ לכל המבושות שלהם, וזרקתי אותם לפה. יש פה אחת שקוראים לה DNA Glow, או משהו כזה, שהיא מפחידה אותי. אני לא בטוח למה. היא כאילו, אוי לא. טונדרה, what the fuck is טונדרה? אוקיי, פן, זה משהו שאני מבין. אוקיי, אתם רואים? העניין הוא, מה שמגניב הוא, שזה לגמרי לא קשור לנושא הזה, יש מה שנקרא פוינטר API, שזה API שאמור להיות נתמך בוויב שלנו, שמאפשר לך להשתמש בכל מיני עטים מגניבים כאלה, שיש להם לחץ, ואז זה באמת מגניב, כי הספרייה הזאת היא בנויה לציירים, ואז אם אני שם לחץ אחד, ונגיד, הפוינטר הוא לא יעבוד אף פעם. אוקיי, אז הקווים שנהיים עובים, אני שם לחץ נמוך, זה ככה, ויש טילט, כאילו, לאיזה כיוון הפן שלך נוטה. אני לא בטוח שהוא ממש טוב. לא, זה תלוי גם בפן, אתה לא יכול לדעת. זה אחד הדברים הכי קשים, אתה לא בטוח, כאילו, מתי דברים עובדים. אוקיי, אז בוא נדבר על פייל סייז, בגלל שאנחנו בווב, ואנשים מורידים את האפליקציה שלנו. עשיתי גם אופטימיזציות פה. אתם רואים את הדבר הזה, את הקטע של ה-No File System ו-No Browser? Emscripten יש לו אשכרה פייל סיסטם, שהוא ממש, שהיא וירטואלית והיא מגניבה רצח. וכשאתה לא משתמש בה, מומלץ להעיף אותה. וכשמעיפים אותה, יוצאות, האטפוט שלי אשכרה פה, ואני מצפה לאיזשהו משהו פנסי, אני לא יודע לקרוא את השל סקריפט של עצמי. בגדול יש פה 5,000 משהו שורות קוד של הספרייה עצמה, והסך הכל, הגרסת דיבוג שלנו שוקלת 0.5 מגה בייט, אבל הגרסת פרודקשן שלנו שוקלת 166 קילו בייט, כי זה עם ה-O3 הזה, יש לי, רגע, כן, יש לי את ה-O3 ושתי פלאגים, וזה כל מה שאנחנו מקבלים. זאת אומרת, זה סביר, אפשר לעבוד עם זה. כן, פרויקטים גדולים, זה יכול לאכול איתך, יש מיליון ואחת, אני לא רוצה עכשיו להיכנס למלא כאילו חפירות שהסתכלתי שם בדוקומנטציה, לכלי הזה יש דוקומנטציה סופר מגניבה. כן, אם אתם מקפלים איזה מנוע משחקים ענק, אתם רוצים לעשות בילד מודולרי, אתם צריכים לעשות אותו בצורה מאוד מאוד ספציפית, ולא להוריד איזה 100 מגה בייט לפני שהאפליקציה שלכם התחילה לפעול. אוקיי, limitations. אוקיי, זה הזמן שלי לומר שאין לי מושג על מה אני מדבר פה, כי אני עסקתי עם הכלי הזה במשך חודש, אני לא כתבתי אותו. אני לא הבאדם המתאים לדבר על זה, חלק מהדברים פה לא יהיו נכונים, אבל אם אני נתקל בזה בחודש הראשון, גם אתם תתקלו בזה, סביר להניח. ואני סך הכל באדם משמם דיבאגר, ומקלדת. אוקיי, הדבר הזה, הקוד הזה, זה הדבר הראשון שבדקתי, איך זה עובד, זה מאכזב, זה עושה ביזי לופ. כשאתה מגיע עמוק בקוד, אתה רואה שהכל נתקע, וזה ממש ממש רע. הסיבה לזה שאתה לא יכול לתקוע את הלופ של הבראוזר, אבל אתה כן, אם אתה מת, לא משנה. יש להם פרויקט, אוקיי? הפרויקט הזה אמור לפתור את הבעיה. סופו, פה תכלס הבעיה שלך היא כזאת. אתה לוקח קוד, אתה מייצר אותו בדיוק כמו שהוא, ואתה מנסה להריץ אותו כמו שהוא, ואז מה שקורה מצב, שאתה חייב לדמות את הסליפ הזה, נכון? יש דרך אלטרנטיבית לדמות את זה, והדרך אלטרנטיבית תהיה להחזיר חזרה שיטה out of the fun, אבל לעשות פאוז לקוד אקסקיושן שלך. אוקיי? וזה לא משהו שכזה טריוויאלי לעשות, כי אחרת אתם עושים אותו, אין לי מושג איך אתה מתחיל לעשות דבר כזה. יש להם פרויקט לזה. הפרויקט הזה, הוא לוקח את ה-SMGS הזה, שהכלי הזה פולט, הוא בונה לו אינטרפרטר מיוחד, ממה שהבנתי, מסתכל עליו, הוא מריץ את הקוד הזה שם. זאת אומרת, הוא יכול להביא לך את כל הדברים הפנסים האלה, יש להם משהו בוויקי, אתה פשוט צריך להחליף את הפונקציות סליפ בפונקציות האלה, ולהוסיף איזשהו פלאג לקומפילציה שלך, שזה אמור לנפח לך את הביינר או משהו, ואתה משתמש בזה, אבל תכלס, יש הרבה קוד שאתה יכול להעביר בלי הדברים האלה, או שאתה יכול לשחק ממש בצורה nicely עם ה-environment. איפה אנחנו רואים את הקוד הזה הרבה, אם תחשבו? אז אנחנו רואים את הקוד, את הגרסת סליפ הזאת בלולאות משחק, שיש לך איזשהו לופ שרצה, שעושה לוג'יק, רנדר, אינפוט, לוג'יק, רנדר, אינפוט, אז אתה תקע בלופ הזה. עכשיו, אחד הדברים הכי פשוטים שאתה יכול לעשות, זה פשוט לעשות compilation target ספציפי לאנסקריפטן. כאילו, יש לך את ה-if-def הזה, יענו, אני אומר לכם, תקשיב, אם אתה אנסקריפטן, תעשה את הדבר הפרנדלי הזה, זה אומר בגדול שהפונקציה הזאת זה איטרציה אחת של הלופ הזאת, תריץ אותה ב-FPS 60 ותעשה את ה-infinite. איך הגודל בהשוואה לבינר ש-GCC מייצר? אין לי מושג, אבל התיאוריה שלי, אפשר לבדוק את זה, כאילו אחרי זה, פשוט נריץ להגיד, התיאוריה שזה יהיה קטן יותר, אני חושב. ואני אגיד לך גם למה. כי אין לי מושג. התיאוריה שלי היא כזאת שפה יש לך יותר כאילו, יותר אגרסיה בקטע של להעיף dead code ודברים כאלה, כל מיני, כי יש פה גם את ה-closure compiler, שכאילו של גוגל, שרץ על ה-JavaScript שלך אחרי זה, משהו כזה. אין לי מושג, אבל סופו של דבר זה סיבות שונות לגמרי, זה קשה להשוות ביניהם. מה זה אומר 5 מגבייט בדסטופ או בסרבר שלך, לעומת 5 מגבייט בקליינט וויב שלך? כאילו בקליינט וויב שלך 5 מגבייט זה game over מבחינתי, כן?
זה כאילו אני הולך לעשות משהו אחר מהחיים שלי, אבל 5 מגבייט בקליינט, חופשי. אז כאילו, זה עונה לך בערך על השאלה, כאילו, איכשהו. עוד שאלות? סופר? לא? אוי, לא, אני מתקדם קדימה במצגת, בזמן שאני מדבר. ראיתם את כל הספוילרים? לא! אוקיי, לימודי של מספר 2, פוסט-סיקס טרדס, ייי, הבעיה של פוסט-סיקס טרדס היא כזאתי. אפשר האמת, אפשר, והכל תלוי בשאלה הבאה, אוקיי? האם אתה יכול לבנות דרך לשתף מידע בין שתי ווב-ורקרים? אם אתה יכול לשתף מידע בין שתי ווב-ורקרים, אתה סבבה, אתה יכול לממש את כל העניין הזה של הסליב, כל הדברים אתה יכול לממש, לדעתי, בסביב הטריקים הקודמים, שעשתות את האקסקיושן שלך, כי יש לך על אינטרפרטר, והכל טוב ויפה. זה השאלה האמתית, אם אתה יכול לעשות דבר הזה, כי מישהו עבד עם ווב-ורקרס, צמיחה, כאילו, מה אתה משוויץ? העניין עם ווב-ורקרס הוא כזה, יש לך, הם ניסו ממש ממש להימנע מכל הכאב מוח הזה שמגיע עם לוקינג וסינקרוניזיישן של קוד וכל הדברים האלה, ויש לך פשוט, הדרך שלך להעביר מידע במקום למקום זה בעזרת קופי, ואז אתה אף לא צריך לעשות לוקינג וכל מיני כאילו שטויות כאלה. הבעיה של הטרדים זה בעייתי, כי אם אתה רוצה לקמפיין טרדים, אתה רוצה לשתף מידע, אז השם של כל המיוטקסים, כל הפנסי סטאפ הזה, שאני רק קורא עליו, ואף פעם לא רוצה להשתמש בו, כי אני בונה סקינים לדאטאבייס, כי אני מפתח ווב. Story of my life. זה מזוז את המדרגות. ניסיתי לסיים את זה, כזה, no more code applications. כן. אז זה בעיה מספר אחת. עכשיו, יש עוד בעיה עם זה, והבעיה זה undefined behavior, זה... undefined behavior זה ככה, כשאתה עושה משהו ב-C שאתה לא אמור לעשות וזה עובד, זה עובד בגלל שאתה מריץ את זה על פלטפורמה מסוימת שיש לה הנחות מסוימות, וכשאתה מריץ את זה על פלטפורמה אחרת זה פשוט לא יעבוד, אוקיי? ונגיד אם אתה מקפל דברים ל-x86 ואתה עושה, נגיד x86 תומך בקטע הזה של אתה יכול לעשות memory addressing שהוא לא aligned, זאת אומרת כאילו יש לך בורד, כאילו המעבד שלך יודע לקחת מספר גדלים מסוימים על זיכרון ישירות אליו, ואתה יכול לעשות את הדרסינג של נגיד, אתה יכול לקחת אינטג'ר, אתה יכול לקדם אותו באחד, וכזה לקחת את, כאילו, את הדאטה משם. עכשיו, זה גרוע, זה קוד מטומטם, כי זה קוד שהוא נורא נורא לא יעיל. נורא לא יעיל, אבל אתה יכול לעשות את זה והכל יעבוד, אבל הביצועים שלך בארכיטקטורות שונות יהיו שונים. וסופו של דבר, זה עדיין קרוס קומפיילר, אותם בעיות שיש לך בכל מקום. מישהו עושה פעם קרוס קומפיליישן? מישהו פעם כתב אפליקציה לאנדרואיד או ל-iOS? אתם עשיתם קוסט קומפיליישן, כאילו, אבל פשוט אתן לכם טארגט אחת, אז לא עבדתם כמה טארגט. אוקיי, יש בדיחה ישנה שראיתם אותה. מישהו מכיר את הבדיחה הזאת? לא בריאות. Write once, run everywhere. לא בדיוק, לא בדיוק. האמת, זה משהו שמוכר לנו בתור מפתחי ווב. כשאנחנו כותבים אפליקציה ואנחנו אומרים, אנחנו פשוט נכתוב אפליקציית ווב, ואנחנו לא נצטרך להסתדר עם כל הדברים האלה של הנייטיב, ואז זה יעבוד בכל בראוזר, זה יעבוד בכל environment, ואז בכל environment אנחנו צריכים צוות QA וצוות מפתחים, ויש לנו פורקים, ויש לנו סטיילים שונים וזה. יש את זה תמיד, יש את זה תמיד. ופה, למען האמת, אחד הדברים שהכי הפחידו אותי בכלי הזה, זה החוסר קונסיסטנטי בין הביצועים. זאת אומרת, לא רק שאתה עושה, כאילו, שאתה מקמפל איזשהו סביבה לסביבה אחרת, אתה גם מריץ את זה כאילו על מלא אינטרפרטורים. זאת אומרת, יש לך פיירפוקס, יש לך עכשיו קרום, יש לך כאילו... יש לך כל מיני כאילו פלטפורמה שצריך לדאוג בהם, והצירופים שלהם ושל מערכות ההפעלה, שזה מה שיכול להרוג אותך. עובדה בפורט הקטן והנאיבי שלי, היה איזשהו באג שהיה רק בפיירפוקס, שאני עד עכשיו לא מבין איך הוא... לא היה, כאילו, חפרתי בקוד איזה 20 דקות, אמרתי פשוט אני אחליף את כל ה-C-Warp הזה ל-C-Call, במקום שזה לא performance intensive, והכל יעבוד פשוט. אולי זה רק בגלל שהיינו בי, אני לא יודע, יכול להיות, אבל יש פה מלא אתגרים, סביבה עם מלא אתגרים, וזה אשכרה מגניב. עכשיו, כל הדברים שאנחנו לא נדבר עליהם בהרחבה, אגב, איך אני עם זמן? 15 דקות. אוקיי, סבבה. הדברים שהתעצרתי לכן על המסלדים, כי חשבתי עכשיו אני כבר אחרוג מהזמן, אז בואו מקדימים באמת. אחד מהם זה העניין של ה-Virtual File System. הקטע הוא שאתה רוצה לממש את ליבסי, אתה רוצה לממש את ספרייה הסטנדר, ב-C, כשאתה עושה F-Open, כשאתה פותח פייל, אין לך callback, אתה לא כאילו מוזח בנקודה אחרת של הזמן, או הקרמן לא קורא לקוד שלך יפושו, אתה מקבל כאילו את הפייל הנדלר שלך, נכון? עכשיו, איך אתה מממש את זה ב-JavaScript? אחד מהדברים האלה אתה יכול לממש בעזרת אותם טריקים מגניבים כאלה של האינטרפרטר, וזה, אחד מהם פשוט יכול להריץ לפייל סיסטם, אז לעשות לה קאש בממורי, כאילו בזיכרון. אנסקריפטון, אגב, מגיע עם ספרה שהיא הסינקרונס לדברים האלה, וכאילו, ואז הוא מממש כאילו את האינטרפייס של ליבסי, שכאילו F-Open, F-Read, כל הדברים המגניבים האלה. אז זה מגניב, אני ראיתי את זה כאילו, וואו,
וואו, זה קול. זה ממש קול. עכשיו, עוד דבר, אחד הדברים הכי מגניבים לגבי פרויקטים מהסוג הזה, זה להריץ משחקים. כאילו, כולנו רוצים עכשיו לקמפל את קווייק או משהו, ולהריץ טוב. בזמן שאתה קורא ג'ימל, דן, החוויה, החוויה, להחליף טאבים, להרוק כמה נובים, לקרוא את ההודעות של היום. זה היה מגניב בטבע שלו. משהו כזה. ודרך אגב, עדיין אין לי פול סקין במק, אני רק אומר, כאילו, על המפרט לינקס יש לי. אוקיי, אז אחד מהדברים, יש מה שנקרא OpenGL. מי מכיר פה את OpenGL? מי יצא לו לעבוד איתו? תנחומיי. העניין ב-OpenGL שזה, OpenGL זה פשוט מסמך טקסט שהפך להדר, פייל, אוקיי? שיצן שהדרייבר ממש אותו, וזה כל מיני טריקים שהדרייבר שלך יודע לעשות בשבילך, בשביל, כאילו, לגרום לדברים לעבוד ב-3D. עכשיו, העניין הוא שזו מערכת שמנה שהתפתחה עם השנים, אז כשזה מגיע למצב של מובייל, אנשים אומרים, אוקיי, בואו נחתוך את כל השומן, בואו נחתוך את כל הדברים שלא משתמשים על 90% מהזמן, והביאו את OpenGL. Yes. אוקיי, עכשיו, יש את WebGL, שהוא גרסה מאוד מאוד דומה של OpenGL. Yes. למעשה, אף פעם לא כתבתי עם WebGL, כאילו לא ישירות לפחות, אז אני לא יודע מה שונים, אני רק יודע שזה קוורקים קטנים, זה לא איזשהו משהו שונה לגמרי, אז הסקריפטים מטפל בזה בשבילך. זאת אומרת, אם יש לך קוד של OpenGL ES עם כמה טריקים נורא נורא קטנים, הוא יביא למצב שזה ערוץ על, כאילו, שזה ערוץ על WebGL, ועם OpenGL יש להם שכבת תאימות, שרשכת עשית האמולציה, אז בשבילך זה יהיה טיפה איטי יותר, אבל איך שאני יודע שהרנדרים במשחקים בנויים עליהם, הרנדרים נורא מודולריים, אתה פשוט יכול לזרוק אותם ולהביא רנדר אחר, והסיבה לזה זה המובייל דיווייסס בין השאר. כאילו זה גם בגלל ריבוי הפיסים האלה וגם המובייל דיווייסס האלה, בגלל שכל אחד מהם מאמש OpenGL ES בצורה שבורה אחרת. לפחות בתקופה שאני עשיתי תכנות אמיתי, זה היה ככה, זה היה לפני איזה שנתיים, שלוש, זה היה מדהים, כאילו, על דיווייסים מסוימים אתה כותב כאילו, OpenGL זה רץ מהר ופה זה רץ איתי ואתה לא מבין למה, אז כאילו, שכבת תאימות, ב-QT עשו מלא עבודה עם זה, דרך אגב, עם הגרפיקסים וכל הדברים האלה. SDL, מי פה שמע על SDL? וואו! ספרייה מגניבה. SDL זה את הספרייה הסופר מדליקה שעושה ציור דו-ממדי. זה ציור גרסה חדשה, אבל אני כאילו זכה מדי בשביל להשתמש בה. יש לה כל מיני דברים כמו סאונד ואינפוט קנטרול, והרבה משחקים משתמשים בה, הרבה משחקים דו-ממדים משתמשים בה. הם עשו את האימפלמנטציה עם קנבאס. בין השאר, יש דברים שאתה לא יכול לעשות אימפלמנטציה, כמו האינפוט, הם עשו אימפלמנטציה. משלם הדבר, זה אומר שאני יכול לקמפל משחקים שיכולים לרוץ על הווב, שזה מגניב. והדבר שחיכיתם לו הכי הרבה, כן. זה יותר טוב מאנגולר, אני בטוח. אגב, מי פה עבד עם ג'ייסון ב-C לאחרונה? גם אני, בגלל זה כאילו המדרגות. יותר טוב, יותר טוב. מי עשה Object Oriented Programming ב-C לאחרונה? אני אראה לך איפה המדרגות נמצאות. כן, זה כיף, זה כיף, ממש, ממש. Questions?